התקפה יודעת לזהות את זה. בראון מוריד אותנו אל מתחת לדקה האחרונה של הרבע השלישי. עבירת תוקף של אלישי קדיר על הרוש. אלישי קדיר אמור להיות מנוסה מספיק כדי לדעת שבאווירה הזאת מסביב הוא לא נוגע עכשיו בשלומי הרוש. כן נכון, לא נכון, אתה לא נוגע כי זה הזמן שאתה מקבל שריקה גדולה נגדך.